תוכנית רדיו כל השלום, סוד הרפואה. כל השלום, נסתרים בלשון הקודש כמדי יום שני, שעה 11:30. הסוד, האותיות, אותיות לשון הקודש בהם נברא העולם. והפעם לאור שיחתו המעניינת ששמענו אתמול של הרב יובל הכהן אשור על רפואה וקבלה, כן, דברים נפלאים, עמוקים. נדבר על הנושא מנקודת מבט קצת שונה, אותיות לשון הקודש שבמילים, במושגים שקשורים לרפואה, ונראה כיצד אותו עומק נפלא מתגלה באותן אותיות שבהם נברא העולם וגם האדם. רפואה שורשה, כפי שאומר הארי הקדוש, במידה של התפארת, ששורשה פאר. פאר שורש הרפואה, כי אותיות רפו, ריש פי א', ופאר פי א' ריש. האותיות פאר מורכבות מפי ריש, שזה אותיות הגבורה, כמו שהוזכר, והאות א' במרכזה היא שיוצרת את האיזון, היא מפרידה בין הפה והרש, גורמת שלא יהיה מצב של פאוור, פאר, גבורות, שזו גימטריה 280 ו-10 כפול 28, שזה כוח, פאר, גבורות, שלמות הכוח, 10 כפול 28. הפאר נקרא פאר, כי הוא מאפיין, כי הוא מנצח, מידה של הפאר של הכוח. הפאוור האנגלי, ללא ספק, בא מהעברית לשון הקודש, אבל רק בעברית יש לה משמעות. אותיות פי ריש, אותיות של כוח של פי וריש נורא. כן, כשהאותיות האלה מחוברות פי ריש ביחד, מסמלות כוח. אבל כשהאות א', האות שמסמלת את אלופו של עולם, הקדוש ברוך הוא, את האולפן, את התורה, הפך החוכמה. כשהחוכמה, האלוקות, במרכז חיי האדם, הרי המצב הוא מצב של פאר. האותיות פי וריש, כשאומרים לנו חז"ל, הם כנגד שני איברים באדם, הפה, שמסמלת את הפה, ושנרגם בצורתה של הפה, והריש, לשון ראש, ראש נתיבתא, ראש גלותא. כן, הפה והראש, הדיבור, המחשבה, כוחות חזקים ביותר באדם. אבל כמובן שאדם מדבר, חושב, מבלי אותה א', שהיא תהיה בעצם המרכז, אז המצב שנוצר הוא מצב של פרא, פי ריש, השולט על א'. כן, כוח הדיבור, כוח המחשבה, כוחות חזקים ביותר של האדם, אבל צריכים שיעשו, יצאו לפועל עם האלף במרכז, שהפה לא מיד ישפיע על הראש, אלא שלפני זה האלף תתבונן ותכוון את הדברים בצורה נכונה, ואז המצב יהיה מצב של פאר, של הרמוניה, מצב של פאר, P-A-R, שבברזית זה מאוזן, מצב של פייר, אני אפיל פייר, מצב שמרגישים טוב, פייר,
כל המילים האלו, מילים שלא ספק, שורשן בלשון הקודש, כי לשון הקודש היא שורש הלשונות. אם כן, הפייר, היופי, הפער, האיזון, וגם הפער, שזה הצמד המושלם, זה כשהפה והרש, יש בהם את האלף, ובאנגלית את האי, אותה אי שעושה את הפייר, שבלעדה המצב הוא פייר, אש. אם כן, הפאר, שורש הרפואה, כי זה תפקיד הרפואה, לעשות את האדם פאר, שאדם ירגיש פייר, שירגיש המון ישלם, מאוזן, פאר. בכל זאת, בעזרת האלף, הגופו של עולם, הנשמה, שהיא אי במרכז חייו. כמה נפלאים הדברים בגימטריה. הגימטריה של פאר, פ-80, א' 1, ר' 200, 281. 281, אם נקרא את הספרות הפוך, במקום 281, 182, שמאל לימין, יש את הגימטריה של 182 ספרות, קשורות גם לספירות, ולכן יש קשר בין הדברים. המספרים 182, 281 קשורים. 182 גימטריה של 7 פעמים שם השם 26, כמובן 7 מקור הסובע, השלמות, מידת הדיפרת שבעצם היא המרכז של כל המידות כולן, קשורה לשבע. יעקב אבינו, 182 זה גימטריה יעקב, בגלל שהוא גילם את המידה הזאת, מידת התפארת, אך כידוע יעקב גם מסמל את הרפואה, אמנם התפלל ביקש שתהיה מחלה, אבל מובן החלה שתביא את האדם לתשובה ולרפואה שלמה. כן, יעקב קשור לרפואה. 281 פאר, 182 יעקב. יעקב, כידוע, הוא כנגד יסוד הנחושת. אברהם, כפי שאומר המדרש, על המתכתות שתרמו למשכן, זהב, כסף ונחושת, זהב זה אברהם, גבורות, אדון, כסף, זהב זה יצחק, זה גבורה, מובן, ואחרי זה הכסף הלבן, אברהם, מבחינה זהב הכסף, כמו שאמר בזכור, בשבת קודם, הגבורה אחרי זה חסד, ויעקב זו הנחושת. כן, נחושת, נחש, כידוע, קשור לסמל הרפואה. כן, נחש קשור לירוק, הצבע שמסמל את הרפואה, יסוד החיים, ולכן, באמת, בניתוחים בדרך כלל משתמשים בתיאטוס. צבע, השולט הוא צבע ירוק. צבע ירוק, צבע מרגיע, צבע של הרמוניה. לכן הוא צבע של הרפואה, התפארת, הירוק, הולכים ביחד. תופעה נפלאה היא אותיות אחר אותיות שורש ירוק, שזה יוד רש קוף. אחרי האות יוד, האות כף, אחרי האות רש, האות שין,
חרקוף, רש ועוד חרשים, כלומר, האותיות אחר אותיות ירוק, כף, שין רעית, כשר. כן, ירוק, יוד כף, רשין כברש, כשר. כשרות, קשורה להרמוניה, צבע ירוק. כי הכשר קשור לקשר, כף וקוף, אותיות מתחלפות, אותיות הגיחק, החך. כי הדבר הכשר הוא קשור, מחובר והרמוני, וגם גורם שאדם יהיה הרמוני וקשור. ועוד הטרף, אכילת טרף, גורמת לפירוט, ניתוק, מחלוקת, דיסהרמוניה באדם. אם כן, הירוק, צבע רפואה, שרשת תפארת, קשורה בקשרות. והקשר מאוד קרוב לכתר, כי השין עולה לתף, אותיות סמוכות, בסדר א' ב' מלמדות על הקשר. ובריאות, שהיא גם ארוחה, חוץ מהרפואה, קשורה לערך, לערך של המושג שקשור לכתר. דבר שגם מתגלה במילה בריאות, כי המילה בריאות, עם הכולל, כולל שבדרך כלל מרמז על שורש עליון של דברים, כתר. כי בריאות, שקשורה לבריאה, שלמותה תלויה בדבקות במקורה העליון, הכתר. כן, בריאות, אותיות, אור, בית. כשיש אור בבית, יש בריאות. כשיש חלל, חול בבית, יש חושך. כפי שהזכר, כן, שיחתו של רבי יובל הכהן, כי חלל, הוא בעצם שורש המחלה, החולי. כשיש חלל באדם, אין אור בכלי, אז בא החולי מחלה שמחלחלת, הרסת. כן, בריאות תלויה באור, בבית. ומה זה הבית? הבית זה הגוף, כי הגוף הוא מבחינת בית לנשמה, כי לגוף אין שום ערך, בלי התוכן הפנימי, הוא רק עניין חיצוני של בית. אפילו האנגלים ידעו את הרעיון הזה, ולכן קוראים לגוף בודי, בלשון אבוד, שזה מגורים. כי הבודי הוא רק אבודמנט, הוא רק בית לרוח. בריאות היא תוצאה של אור שבבית. אור שבבית שנמשך מהאור העליון, מכתר, דרך אורות עליונים, שהם הם שמביאים את הרוחה, את הרפואה, לאדם. להזכירכם שאתם מכוונים בכל השלום, ערוץ לפנימיות התורה, 103.9 FM, מסתורים בלשון הקודש, והפעם, על הסוד שבאותיות הקשורות למושגים של רפואה. שמלמדים אותנו על העומק, השורשים העליונים של האדם,
שאתמול כאן בערוץ כל השלום דיבר רב יובל הכהן השוב. אנחנו מנסים קצת להראות את הדברים בתוך האותיות והמילים, מה שמלמד על העומק הנפלא של לשון הקודש, הלשון שבה נברא העולם. אור הוא יסוד הבריאות, כפי שאמרנו. אור הוא יסוד הרפואה, שהמילה רפואה זה פה, האור, פתח של האור, שהאור יש לו פתחים, יכול לזרום כמו שצריך בגוף, יש רפואה. אבל התומה אוטמת את אותם צינורות של אור, של אנרגיות, ושיש אוטם, אותו האוטם, אותי אוטומה, עוצמות את האור, סותמות אותו. נוצר חלל, ואדם חולק. מצב של חולי נקרא פרה, כן? בביטוי מחלת סרטן אומרים גילוי פרה, ווילד גרוס, כן? דברים גודלים בצורה פירית, ממש צורה בלי דרכים מכוונות, הכל פרוע, אין סדר, הדברים לא זורמים כראוי. מצב פרה זה מצב שהפי רייש, פאוור, שולט על האלף. כלומר, אלף במקום להיות במרכז, או המילה פאר, במצב פאר, לחוצה תחת פרשר, תחת פאוור, פרסינג, לחץ. ואז מיד קוראים לרופא, ומה עושה הרופא? הוא מרופף רף במקום פר, מצב קשה של גבוהה, הוא מרופף רף את האלף הזאת שהיא תחת הפר, תחת הפאוור, תחת הלחץ, והאלף חוזרת למרכז, ומהפרה נוצר מצב של פאר, כשהאלף משנה את מקומה ומצליחה להבדיל בין הפה והרש, לשחרר את הלחץ. חלק גדול מאוד, כפי שהוזכר כאן, שיחתו של הרבי ולד, זה מצבים, רגשות, על מחלות, דבר ידוע. כן, דבר ידוע. כן, כמו שדברים נפלאים לראות את הקשרים בין היסודות, החלקים באדם, האיברים, חיים ויטל, מידות שקשורים לזה, השורשים, המידות. וזה מה שאדם צריך לתקן, בעיקר כשעושה באמת להיות בריא. היום, כידוע, עוד הרבה מומחים, גם דיברנו עם מומחים בארצות הברית, בסרטן, אומרים שללא ספק, עניינים של רוח, רגשות, עיקרון יכול להשפיע, ולספק להראה את המצב. כן, דיכאון שהשור שלו דקו, דף, דלת כף א'. מה זה דלת כף א', דקו? אנחנו יהיה דקה. דח, לשון מדוכה, לחץ של א'. הדיכאון גורם מצב שלילי, של א' תחת לחץ, כלומר א' לא פועלת כראוי, כן, מצב של דיכאון, מפריע לאדם לתפקד, לדאוג שהא' שהמוח, החוכמה, יצא החוצה. כי שמחה
היא שעוזרת הרבה למחשבה, כפי שכתוב בזוהר, מחשבה אותיות בשמחה. בשמחה תצאו, מחשבה נותנת לה א' לצאת החוצה. אבל שאדם בדיכאון, דח א', זה מצב של קיפאון, כפו, הקוף שולטת על א', קיפאון של דיכאון, שהוא גם להביא למצב של פרא, אם זה חולי רוחני או חומרי, כשהפרש שולטים על א'. כן, רואים פה דברים נפלאים באמת, איך יסוד הרפואה תלוי באלף, באור האלוקי, הנשמה, ופגיעה בו, באותו יסוד, הביא את אדם להיות חולה. כשאדם עוסק בענייני חול, אז כמובן הוא מביא את הטומאה, את האוטם הזה שאוטם את האור. האותיות ח' למד, בעצם הן האותיות היסודיות של המילה חול, ח' למד. האותיות שאחרי ח' למד בסדר א' ב' זה ת' מ'. ת' מ' זה סוד הטמטום, הטמטום הסותם, האותם. כן, ענייני חולין, מתעסקות בעניינים של חול, הם מקור הטמטום. והם מחלחלים, כן, חלחל וטמטם אוכלים ביחד. חוכמה היא החיים, כי החוכמה כידוע כנגד החיה ולמעצילות. לכן חכם 68 בגימטריה וגם חיים בגימטריה 68, כי החכם הוא החי, כי הם חיינו. אדם שחי חי חוכמה, הוא כפי שמה הרמב״ם אומר, החיים של בעלי החוכמה היא החוכמה. לכן רב שגולה, תלמידים גולים איתו, להפך, פשוט לתת את האפשרות לאותו אחד שצריך לגלות, שרצח בשגלה, שיהיה וחי בהם, שיחיה, כן, וחי. ולבעלי חוכמה, יסוד החיים, החוכמה. לכן חכם 68 גרמטיה וחיים. אבל לעומת זה, אדם שחי חי חולין, מחלל, גורם חלל בעצמו, יוצר את האפר החיים, את הפך החיים. ולכן חלל ח' למד למד, זה גם גרמטיה 68, כי בגרמטיה ידוע, כפי שאומר הגנת אגוז, יסוד ידוע, גלנטי, שכל דבר זה לעומת זה, עשה אלוקים, זה לעומת זה, כל דבר יש לו את ההפך, כמו משיח, נחש אותה גימטריה, וכמובן שהחלל 68, שנוצר בקוף, בגלל חוסר אור של תורה, של קדושה, הוא זה שפוגע ביסוד החיים. Thank you.
לכם שאתם מכוונים לכל השלום, מרב מתתיהו גולדרסון. השפעת לשון הקודש על לשונות לז, כפי שראינו כבר, בא לידי ביטוי במילים פר ופר ופר, שזה ביטויים של לשון הקודש, פאר, פר. גם מתגלים במושגים של רפואה. Healing, to heal, לרפות, באנגלית. ללא ספק קשור ליסוד האור, הילה, בילו נראה עלי ראשי, הילה, האור, ההלל, שזה העניין של אור, אבל ההלל כנגד החלל, זאת יהי, הקדושה, ששולטת על למד ולמד, שני חלקי הלב, שני חדרי הלב, כי זה השעות למד, יש לה צורה, של חדר לב, שתי למדים, שני חדרי הלב, כשהחץ של התומה שולט בחדרי הלב, יש חלל, חלל רוחני, אבל שנגיד גם לחלל רשמי, אבל שיש ה' של קדושה בתוך חדרי הלב, אז יש הלב, אור ואילה. ההילינג, כמו שהרפואה, מטרתה להכניס את האור, לפתוח את הפתח לאור, לגוף. לכן ההילינג נקרא הילינג. בכלל זה גם חשוב להם של הכל, עול זה עול. אבל בעצם הכל אותו יסוד, כי האור זה הכל. הקשר שבין אור לרפואה גם בא לידי ביטוי במילה אחרת. בלשון הקודש לרפואה זה המילה קאה. לב שמח יטיב קאה, אומר שלמה המלך. לב שמח יטיב קאה. שמחה בלב היא מטיבה, משפרת. את גאה, את הבריאות של הבן אדם, גאה זה לא רק רחוב, גאה זה בריאות. הבית חולים גאה זה אומר, אבל גאה זה רפואה. גאה גם עניין של נוגה. השם ירגיע חשקי. כן, קשר ברור בין האור, נוגה, הגה, וגם העניין של הגה להגות בהם נהגה יומם ולילה. כי הגה בדברי תורה, כי הם חיינו בימינו, ולכן בהם נהגה יומם בלילה. כן, ההוגה בדברי תורה מביא רפואה, שחזל מרחיבים בהרבה מדרשים, כי התורה היא רפואה, לימוד התורה לכל פסחה מרפא. התורה היא רפואה לכל הגוף, כל חולי וחולי, לימוד התורה. ההוגה בדברי תורה זוכה לגאה, לבריאות. ובעיקר, כפי שאומרים חז"ל, כי חיים הם למוציאם, למוציאם בפה. כשמוציאים בפה את הדברי תורה, כשלומדים עם הפה, מוציאים את המילים החוצה, כן, ככה ברוך השם רואים בישיבות, לומדים בפה, אז כמובן שזה מרפא.
ומביא חיים. לב שמח יטיב גאה. זאת השמחה. כנגד הדיכאון שמצמיחה לפתחת בונה, שמחה כמובן קשורה לצמיחה. ואותה שמחה שמביאה צמיחה, היא מקור רפואה. כידוע, יש דבר שיותר ויותר מתגלה בסקרים שעושים, כי מי ששמח יותר, שיש לו ביטחון, אמונה, הסקרים שנעשו בתי חולים גילו שאנשים מאמינים מתרפים הרבה יותר מהר מבלתי מאמינים. אין בארצות הברית מחקר גילה את העובדה הזאת לדבורה, אדם בטוח, שמח, הבורא גם מבין שאם איסורים באים יש להם מטרה, הוא שמח באיסורים, רוצה שיחפרו לו. אם כן, שמחה היא מטיבה את הגאה, עוזרת לבריאות. לב שמח בגימטריה 380, כפי שכתוב בספרים, 380 זה מספר שהוא כפילות של שתי שמות השם, י' כ' ו' כ' וא' ד' נ' י'. כלומר, אם נכתוב את המספר י' כ' ו' כ', כלומר 10, 5, 6 ו-5, ומתחת אותם ספרות, אותיות, נכתוב את שם השם א' ד' נ' י', כלומר, מתחת ל-י' 10, א', מתחת ל-5, א', ד' מתחת לנון ו', מתחת לא האחרונה י', ונכפיל אות באות, כלומר א' כפול 10, ד' כפול 5, 4 כפול 5, 6 כפול 50. נגיע למספר 380. 380, כפי שכתוב בספרים, זה גימטריה שלום עם האותיות, גם זה כבר מקרה, צירוף האותיות, שבונה את ה-380. אם כן, זאת בעצם המילה שלום, השלמות, וזאת הגימטריה של לב שמח. לב שמח 380. כי זאת ההרמוניה שנוצרת על ידי לב שמח של אמונה. זו האמונה של י"ק-ו"ק, רחמים ועל"ד נ"י"ד שיש בית הדין, בעצם משתלבים ביחד. מכירים כאן גם בדינים, יש רחמים, כי עניין של רפואה יש בו עניין של המתקת דינים, שנאמר מסכה של אתמול של רבי יובל הכהן. והמתקה זו היא שיוצרת את השלמות, את השמחה, כפי שאומר המהר"ל, שמחה יש במקום שיש שלם, שלם זה השלמות כמובן, שלם בה, שלום, הקדושה.
שלמות, שמחה, הולכים ביחד. והם שמשלימים את האדם. נזכיר שאנחנו גם בכל השלום, ערוץ סיפים את התורה, מסתורים בלשון הקודש, והפעם עניינים של רפואה, כפי שמתגלים באותיות. על הפסוק השם יסעדנו על ארץ דווי, אומר הבן איש חי, מפני שגם זה כתוב בספרים. אומר הבן איש חי, ארץ דווי, כמובן שזה מסמל מצב של חולי, יכול להפך לטוב. כן, על ידי תשובה כמובן. האותיות, ארץ, הם אותם אותיות של עשר, הפוך, כלומר אותה אי סדר דווי, זה סדר הפוך של יוד. דווי, צער, הוא קלקול של יוד, לא האות יוד משם השם, מסמלת את החיה, את החוכמה, את החיים. וכשאדם פוגע באותו יסוד של היוד, הרי המצב הנוצר הוא מצב של חולי. כן, חולי זה חול יוד, שהחול שולט על היוד. יש חולי, ושהיוד מתקלקלת, נוצר מצב של דווי. כי היוד היא בנויה מיוד ובדלת. יוד, החוכמה, נמשכת על ידי הווה ומשפיעה על הדלת, על הדלת שזה הגוף, ארבעת יסודות החומר הפשוטים. אבל שאדם נותן לדלת, לאותו חומר דל, לשלוט, הדבר והיוד שלו, אז יוצר לעצמו דווי. אם כן השם יסעדנו על ארץ דווי, הקדוש ברוך הוא, יתקרבתם, עוזר לאדם כשחוזר בתשובה. זה נותן ליוד הרוחנית. לכוון את דרכו, ואז היוד הופך את הדווי, והעשר, שזה כמעט ריוד, הופך את הארס, ארס דווי. שינוי, אות, סדר אות, סדר האות בגלים, משנה, קצה לקצה. ירוק, כפי שאמרנו, הצבע שמסמל את ההרמוניה, הצבע שקשור לנחושת, לסוד הרפואה של הנחש, ליעקב. הוא ירוק, צבע חיים,
אבל כשהיוד במקום הנכון, בגלל תומות, כשהקוף ריש, הקרירות, אותו המלך אשר ככה בדרך, שולט על היוד היהודי, הנקודה היהודית שבאדם, נוצר מצב של ריק. כשהוא ניגע לריק, נובד לבעלה, והתפילה. כן, ריק, קרי, בנים שלי, אבל יקר, זה התיקון של הריק ושל הקרי, כשכתוב, אם תוציא הקר, מזולל, כפי תהיה. כי היוד ביקר היא שולטת על הקוף והרש, כוחות השילים של הקוף והרש, תחת היוד, אין בירוק ואין ביקר. עומר, ספירת העומר, עומר זה גם גימטריה, 310 דמויות, אם זה יקר, אם זה ריק, אם זה קרי, התיקונים כידוע. ספירת העומר מתאר את הכוח הזה, וזה בעצם העניין של עומר, 310, במטרה יש גם, היש של בן אדם, המהות של הבן אדם נבנית בימים האלה, ובעיקר במזל שור, חודש אייר, כן, חודש אייר שהוא חודש שכתוב בספרים מסוגל לרפואות, כן, חודש אייר כידוע, חודש מסוגל לרפואות, ככה כתוב. הגימטריה, יותר נכון אפילו הראשי תיבות, שאייר זה אני השם רופאך, גם שאלה איך לכתוב את האייר עם יד אחד או שתיים, יש כאלה שרואים את הקשר בין אייר גימטריה ערך עם שני יהודים, ערך זה העניין של ארוחה ומרפא, שקשורה לחודש הזה. דברים שיש בעניין חודש אייר, ספירת העומר, גם הספירה, התיקון של אותו חטא, שיתוקן ויהיה בבחינת ירוק ויקר, שיעיר, שהיוד של היהודי, היוד הקדושה, תשלוט. אבל אם חס ושלום את הימים האלו, ונעשים כראוי, כן, את הנקודה היהודית מחללים, נותנים למקום דברים של חומר, של דלת, דלים וריקים לשלוט על הקדושה של הו"א והי"ד, דווה, צער, יסורים, לכן ימי ספירת העומר, חס ושלום, אם לא מנוצלים כראוי, יכולים להביא הרבה דווי, הרבה צער, ידוע, אבלות. תלמיד הרבי עקיבא דווקא בימים האלה מתו בגלל ימים דקים ביותר, בגלל שהימים האלה מסוגלים רפואת הנפש, מי שלא מנצל אותם, כמובן התוצאה קשה. אם כן, רפואה והאור, כפי שאמרנו, ארוחה, קשורה לערך, כתר אורות, הבריאות, אור בית, אור בגוף, ובריאות, אור התורה, החיים כי הם חיינו, ובהם נהגה, ההגעה בתורה, וביית הגעה. אם כן, הגעה, הגימלהי, הגיון בתורה, הביא את הנוגה, את האור וגם את הבריאות, כי הכל הולך ביחד.
פאר שורש הרפואה, כפי שאמרנו, פאר מצב של פער, של הרמוניה, של פייר,